מומרה וקד הפורים עד שאו נסעודה לברנדית ויתר, הוציחות, עוצניאטות, עוצר, עוצים אמרנו לכם באו מנען אסעניו עשתה לממה אין לאבואלה עשתה אין לוטו אינטיון שסשע פגונטו שיפוי זה עצר, הסעודה, תמיין, גרנדה, יגבוה כמו קדעני או לא הנסיד הסבר, בסעודת פורים, איזה שמחת פורים איזה מצווה, סיגון השולחן הארוך, מצווה קאסי דאורייטה דברי קבלה, סוך דיסה כמו דאורייטה דיסה פרסה מטיבו, קאסיה נגיד עונן זה לא פועדה כומר קרנאי וינו זה מידה רבנה איזה עונן פועדה כומר עם פורים קרנאי וינו, אוקיי? לא יבוא עשה דה רבנן ויתחה עשה דאורייטה. עשיתי את זה, כי דברי קבלה כן דאורייטה. ניתון את זה, זה פועל לסיגיר עשה לפייסטה את האניו, סוכס מצווה גרנדה זה דברי קבלה, זה סיגון עשרה מרוך, וסקסי כמו דאורייטה. אפילו גדים דיסט, סיגון הפרסונה תינמת, דוזה, סידיחו מגילה, מדיחו מגילה, איזה פרסונה, סטטיסי לא תוות, פולקה, פולקה, אס כמו ספק, דאורייטה, לא כמו ספק דרבנה, כמו ספק דברי קבלה כמו דאורייטה, ניסית רפיטיר אותו ועשית יציר למגילה. האור מהאונה פרסונה קופלו מגילה, ונאוך הפרימרה, איסיון דיווחו, אונה קוסה, בוניטו אינקריבלה, בוניטו. איתן, איתה קורקטור, איתה קורקטור, מהשולחן האור דיחו כסי, פועד. זאת פועד זה עשר לו. היי ארגון הזה תפסירון אין המגילה פונטוס אז כשר את המגילה אבל אז כשר אז כתן שכה נערוך אז את המגילה אז כשר ולמחוז את עוד אז כס מגילה כל נו כל נו גביל או קרב דה הפצים אז זה המחוז את עוד אז שפועד את עושנה כל סיגיר בונה מבדת השם אין טוב עליה והבעל קורא את המגילה אין מגילה זה גדילון כל הפצים איזה הפרימר קלאסה זה מגילות כקסיסה אין מונדו ואיזה מגילה ההורים תאון הפסן שפון בית הכנסת הביאו את זה לכם תתודוס דיסה והוא רחום מחפר אבון וזה ספועס לעמידם ולא יפיד וזה עם אבונות ישמעו יעדות אז כדיסה נוצותוס זה ספועס תחנון זה ספועס התפילה אין בו תארתו אינטונסס, איזה פרסונה, הביאו עוד איזה מישהו בצלטו, פסק ליטר, פולקי בוצלטו, כן פרקוס תומרי שבוס בחו. שפו הייתם פרסו אותו בית הכנסת קביו, תוס על מוס בחו. כוי והוא רחום, איך היא להגיד? שיש אחרי העמידה. זה דוד, זה דוד. זה דוד, דוד, שהוא רחום, ואתה אשר כן אביר אבא רחמר, ראינו עוד לטובה וכו' וכו'. לא תהיה לזה נסידו? Aquí es como muchos sidurín, pero hay muchas veces de un rajume, sidurín. Entonces, después, primero, tenemos la amidad. Después, hay vidui. Después, de David. Después, vayavor, Hashem, una abadu y tosfot. Después, con la primera, con vayavor, ¿qué hay? Mano, mano, pero hay Hashem, marrón. Y después, un rajume, rafel, marrón. Ese es un rajume. Entonces, esta persona, שפה הרב רבינו דיחו כס, יחסית כאילו יש לך נערוך, ניסה ניסים עוד בך. טוב. שפה הרב לקהילה פרימרו, לבית הכנסת פרימרו, יש לך הרב תמי לנוחו, דיחו רבינו, עשית כאילו יש לך נערוך, אני לא שאלתי. ושם דיחו קום עוד יסכם. רבינו פרימרו דיחו, עוד בך. דיחו דיחו, דודד יש לך נערוך. זה לא סביע כעשר. אבל יש פה את האס, דודד, רבינו, תהיה נרוסים. קום עוד עשר, פולקן אסחן ארוך וישמו אסקריטו ווזאטו. אין הרמה אסקריטו ווזבחו. קוסטומר איזה ספרדין אסקריטו, קאדה לוגר תהיה לי אותו קוסטומר. פיס וחסחר לו לסביבות. אינטונסס, את תונס המטרה, למטה כס, זה עושה לו כל כוונה. ארגון הפרסיון קודם ישמו ווזבחו, אלטו, כוונה. ארגון ווזבחו, כל כוונה. קאדה, פרסונה, פועד עשר כמו קוסטומר לדעת, ורואי, הפרינסיפל כס, לדיסיר לו כהן כוונה פוקס ונקות המוי פורטנטה לדיסיר.